היי, אני מיכל מאמנות הסבון הטבעי. ברוכים הבאים לפינת הקט המומחה. אתם שואלים, אני עונה. והיום שאלה שהרבה מאוד אנשים שאלו אותי, בעצם מה זה סודיום לקטט ומתי משתמשים בו? סודיום לקטט זה בעצם סוג של מלח שמופק מירקות, כמו למשל תירס, לפת וסלק. זה נוזל שקוף ללא ריח, שמעשיר את הקרם בלחות, במיוחד חשוב לחורף. הסבון המוצק נשמע הרבה יותר טוב שמוסיפים לו סודיום לקטט. זה בעצם מקשה את הסבון, מוציא אותה הרבה יותר בקלות מהתבניות, ועושה את הסבון מאוד מאוד אסתטי ויפה. את הסודיום לקטט ניתן להשיג אצלי בסטודיו בנשר, או בחנות האינטרנטית שלי. אז תודה שהייתם איתי. אני כאן לכל שאלה. תכתבו את השאלות שלכם כאן בתגובות למטה, ואני מאוד אשמח לעזור לכם. ולא לשכוח להירשם לערוץ שלי, ממש בסוף הסרטון. אז ביי!